שוויץ עומדת בראש טבלאות ההימורים כשקרואטיה ואיטליה מיד אחריה. ישראל כרגע במקום התשיעי של ההימורים בגמר, אבל יחד עם זאת עדן גולן נמצאת רק במקום השביעי בסיכויי העלייה לגמר, זאת אומרת בהימורים של החצי. על פי הסקר, מדינות כמו ארמניה ונורווגיה שיש להם פחות סיכוי לנצח בגמר, עוקפות אותנו בסיכויי העלייה לגמר. נציץ רגע בטבלאות ההימורים, כמו שאתם רואים, שוויץ מקום ראשון, קרואטיה מקום שני, איטליה מקום שלישי, הולנד מקום רביעי, אוקראינה מקום חמישי, צרפת איכשהו מקום שישי. שוודיה 11, עוד דברים מיוחדים שיש פה, זה נורווגיה מקום 15, ארמניה רק 17, סלובניה עולה, מטפסת, והיא כבר מקום 19. בהמשך הטבלה יש לנו את איסלנד מקום 26, גרמניה מקום 31, ועוד משהו מעניין פה, צ'כיה 33, אלבניה 34, פורטוגל 35, מולדובה 36 וסן מרינו 37. הם סוגרים את הטבלה. אופק, אתה חושב שישראל עשויה להתקשות לעלות לגמר האירוויזיון? כי אסור לשכוח, כמו שאתה אמרת, בחצי הגמר מצביעים בעיקר מהקהל, קהל בלבד. האמת שלגמר האירוויזיון אני לא חושב שנתקשה לעלות באופן, כאילו באופן ברור. דבר מעניין לגבי האימורים, אישית, אני חושב שהשנה הזאת היא שנה לא צפויה. היא תהיה שנה כמו 2014, אם חלקנו זוכרים, שהתוצאות לא היו קשורות בכלל לאימורים כמה שבועות לפני התחרות. אני חושב שיהיה מקום מאוד גדול להופעה הבימתית של האומנים בקביעת התוצאות. אני כן בטוח יחסית שישראל תביא הופעה מצוינת, ועדן גולן תראה את היכולות שלה במלמו, ולכן אני דווקא יחסית די אופטימי בנוגע לסיכויי העלייה שלנו לגמר, בטח יותר ממדינות כמו נורווגיה, שראינו שיש להם קצת שייקי בווקלס, וארמניה, שזה שיר שהוא לא כזה קל לעיכול, כמו השיר שלנו באופן יחסי. כן. וואו, אוקיי. שחר, את רוצה גם כן לענות על זה? אני כמעט בטוחה ב-100% שאנחנו נעלה לגמר. אבל את ממש חושבת שהקהל באירופה הולך להצביע לנו. כן. אוקיי. מעולה. ומה לגבי יתר המדינות? את חושבת שגם כן, הטבלאות הימורים, את חושבת שהטבלאות הימורים יכולות לנבא ככה את התוצאות כבר בשלב הזה, או שעוד יהיו לנו המון שינויים? אני חושבת שהן אמורות כבר בשלב הזה להראות בערך מי אמור, זה אמור להראות לנו סוג של צפי, אבל משום השנה אני חושבת שרוב השירים באותה רמה, כאילו אין יציאות מבריקות מבחינתי חוץ מאיטליה. אין יציאות מבריקות של אומייגאד, בוודאות זה הולך לבלוט. כאילו... את חושבת שזו איטליה, אופק בטח חושב שזו מדינה אחרת, ואני גם כן חושב שזו שוויץ לצורך העניין. אז כל אחד פשוט מרגיש את זה למדינה אחרת, אז בסופו של דבר זה... אבל עדיין, המדינות הפייבוריטיות זה שוויץ, איטליה, כאילו קרואטיה, ועדיין זה רק שלושתם בינתיים. כן, אבל בשנה במקביל בשנה שעברה, לורין כבר עמדה על 40 פלוס אחוזים של סיכויי שחייה, אנחנו כרגע עם נמו רק סביב ה-24, 25 אם אני לא טועה. נכון. זה לא חד משמעי כמו שהיה שנה שעברה עם לורין. בדיוק. בואו נזכור אבל ש... השנה הזאת היא יחסית דומה ל-2021 מבחינת האימורים. יש כמה פייבוריטיות בראש הטבלה, ומדינות, אני חושב שניתן לראות צפי לדירוג מסוים, זאת אומרת מקום ראשון עד מקום עשירי, מקום 11 עד מקום 20, כאלה דברים, פחות מי יזכה באופן שהוא אופן ודאי. בואו נזכור שנגיד מלטה ב-2021 הייתה בראש טבלת האימורים, וסיימה בסוף במקום השביעי, בעוד שאיטליה זכתה והיא הייתה מדורגת קצת יותר נמוך ממנה, אם אני לא טועה, 50 או 60, משהו כזה. אני חייבת לענות לאיטליה. רגע, אנחנו כבר נגיע לזה. אני חושב שאני מסכים איתך שהשנה אנחנו הרבה יותר קרובים לסיטואציה הזו שהייתה ב-2021, מאשר למה שהיה שנה שעברה.
שחר, את יכולה לשמור את זה רגע לשאלות? כן. סבבה, שתי שאלות אחרונות ובקצרה ממש, נתחיל איתך אופק, איזה מדינה מדורגת לטעמך גבוה מדי ובפועל היא תתרסק? אז התשובה שלי עומדת לעצבן אותך אבי, אבל לדעתי שוויץ מדורגת גבוה מדי בהימורים. אני חושב שהוא לא באמת הוכיח את עצמו בהופעות שהיו בפרי פארטיז, קודם כל זה לא סוד שאני לא אוהב את הדעות הפוליטיות שלו, אבל חוץ מזה הוא לא באמת הוכיח את עצמו בהופעות בפרי פארטיז, הוא לא באמת הגיע למנעד הזה של השיר, הוא השתמש הרבה מאוד בקולות רקע, בעיקר שמעתי שם הראפ, היו טובים ממנו, יש טובים ממנו, השיר לא כל כך טוב, זהו, כאילו, זה שיר, זה מרגיש לי כמו ביט של משהו הרבה יותר. שחר בקצרה מדינה אחת שתגיע גבוה יותר? שהיא מדורגת גבוה ובפועל תתרסק, סליחה? צרפת. צרפת חד משמעית. אז הבחירה שלי בדיוק כמו שלך, צרפת חד משמעית, ממוקמת כרגע אם אני לא טועה שישי, שביעי. סליחה, לא ברור לי בכלל, אני רואה אותה בחמשת המקומות האחרונים בגמר. נעשה את השאלה ההפוכה אופק, איזה מדינה מדורגת נמוך מדי ותפתיע את כולם? האמת שאני חושב שגיאורגיה יכולה להיות סוג של סוס שחור השנה. נוצה מביאה הופעה מאוד מאוד טובה ווקלית, וראינו את זה בהופעה שלה בלונדון, הקהל מאוד אהב אותה, וזהו, אני באמת באמת חושב שהיא יכולה להפתיע, להגיע אולי לתוצאה הכי טובה שגיאורגיה הגיעה אליה אי פעם. שחר? אבי, אמרת לי? כן. לדעתי זה... אמרנו, אני חייבת לענות לטלפון, אז רק שנייה. אוקיי, אז בינתיים אני אומר שלדעתי מי שמדורגת נמוך מדי זו ארמניה, לעומת הדעה של אופק. אני לגמרי יכול לראות את ארמניה מגיעה לטופ 10 בגמר, זה שיר שיכול לשחזר את ההצלחה של זדוב שיזדוב ממולדובה לפני שנתיים, הם הולכים להביא הרבה פאן, כיף, מוזיקה אתנית מקומית שהולכת להיות מאוד מאוד צבעונית וכיפית, אז זה מה שאני חושב שהולך להיות. חברים, יש לכם שאלות לגבי מצב האימורים, אז זה הזמן שלכם לפני שאנחנו ממשיכים לשלב הבא. בוא נראה, אופק, אתה רואה איזושהי שאלה? בנוגע למצב האימורים, אוריה אומרת שאתה צריך לשמוע את השיר השוויצרי בתוכנית שהתארח בה עם סאונד נורמלי לגמרי, ואבי צרפת זה אחלה בחירה של שיר שופטים, ממש לא, אני לא חושב שהשופטים הולכים להצביע לזה בשום צורה שבעולם. אני חושב שזה שיר מאוד מאוד בנאלי וקיצ'י, והשופטים לא יאהבו את הבנאליות והקיצ'יות הזאת. אתה רואה איזושהי שאלה? אבי, אתה חושב שגם שבלגיה תיפול בביצוע לייב? האמת היא שאני לא שמעתי אותו לייב עדיין, אני כן בדקתי איך הוא שר לייב שירים אחרים, הוא שר מדהים, ואני ממש הופתעתי שהוא שר ככה מדהים. אופק, אתה שמעת אותו באחת המסיבות? הוא כבר הופיע באחת המסיבות? כן, הוא הופיע, ואני חייב להגיד שאני מאוד מודאג. כן? אני מאוד אהב, כן, אני מאוד אוהב את השיר, הוא מדורג אצלי שישי, אם כבר... הוא מדורג אצלי שישי? כן, אבל ההופעה פשוט לא מביאה, היא לא מספיקה, הוא מאוד שייקי בקול שלו, ואני באמת יכול לראות אותו אפילו לא עולה לגמר, כמו שקרה עם סנק ב-2018, כן, זה יכול לקרות. כן. איפה זה היה, במדריד? ראיתי גם במדריד, גם מלונדון, המכנה המשותף הוא, כמו שטל אומרת, זריקה של אגפיים כלפי הקהל, ושייקיות מאוד מסוימת בכל. אז אני ממש בסיום המשדר הזה אלך לבדוק את הדבר הזה, כי הדאגת אותי מאוד. שחר, את רצית להתייחס איזושהי שאלה קודם לכן? נכון, רציתי להתייחס לשאלה של שלמה ושל ליטל, הם דיברו על זה שאיטליה לא שמיע ביניהם, וכאילו שלמה אמר שיש מלא פיבוריטים אחרים, ארמניה, והיה שם עוד כמה שמות, אבל לדעתי אני לא ראיתי שום מעדה לשירים האלה, כאילו, אני לא יודעת על מה מדובר, הם לא פיבוריטים חד משמעי, אז... הבנתי.